נשים נמשכות אליי. הן מוצאות בי משהו, כנראה שאני מושך את כל סוגי הנקבות. מזרבניות קטנות ביישניות, עד לטיפוס האינטלקטואלי הנועז. יש בי מין מגנט פנימי שמדביק אותן אליי. הן מריחות את הפרע הקדום שלי. אפילו נשים נשואות עם ילדים, אפילו הן נמשכות אליי. פגשתי אחד באיזה מועדון. היה בה משהו קושי כזה. היו לה עיניים כהות פראיות, היה לה אור שזוף כהה, היו לה שפתיים עבות חושניות, והיו לה גם שדיים כבדים מתנשאים, מותניים צרים, וזוג ירחיים עגולות פוריות שהיא מניעה מצד לצד. היא לבשה מין כזאת שמלה צרצרה מתוחה על הגוף, בלי שום דבר מתחת. את זה גיליתי אחר כך. אז טוב, כשאני הגעתי לשם, היא עמדה ככה לבדה בצד כזה. ראיתי שהיא משתעממת בחברת כל הלבנים החברים האלה, עם כל המעצורים שלהם. ואז היא פתאום ראתה אותי. זה קרה לנו תכף ממבט ראשון. זרם חשמלי עבר בינינו. העיניים שלנו נפגשו, היא בבת אחת השתנתה. טוב, חשבתי לעצמי, אני אתן לעניינים להתפתח באופן טבעי. אני אחכה שהיא תיגש אליי. אני לא אקל עליה את המלאכה. לא יזיק אם היא תתאמץ קצת כדי לצוד אותי. טוב, אז ניגשתי לי ולקחתי משהו לשתות, וקשקשתי לי עם כל מיני אנשים בצד השני של החדר. לא הסתכלתי לכיוון שלה, אבל כל הזמן הרגשתי את נוכחותה. חשתי שהיא מתקרבת, הרגשתי שהיא נמשכת אליי בכוח איתני. ובאמת, כמו שאני מסתובב, אני רואה אותה על ידי, מתנשמת ורועדת. לא דיברנו מילה, לא היה צורך בכל המילים הנדרשות. לפני שהספקנו לחשוב, היינו אחוזים זה בזרועות של זה, הלשונות התפתלו בתוך לחות חושנית, התעוותו והסתבכו כמו שתי נחשים נרגזים. היא פתאום נשכה אותי, נשיכה עמוקה, מהממת, שטף אותי גל של כאב חריף. אבל לא כאב מהסוג הרגיל. זאת הייתה להבה שזמקה מתוך הקרביים ועלמה בתוכי כמו אלפי פטישים. לפני שהספקתי לחשוב, כבר היינו למעלה בחדר השינה, והיא אמרה, עשה לי הכל, תכיב לי, תן לי, קרא אותי, תן לי להרגיש. ואני אומר, מה את רוצה שאעשה? היא מתחילה לתלוש את הבגדים שלי, היא קורעת מעלה את החולצה, ואנחנו נופלים יחד על המיטה, נקרעים, עד עצמי שקע בערפל, יוגשה נעלמה, המאה ה-20, נשאר רק הרגע הזה, קיימת רק הוויה פראית ראשונית, שם, בחדר ההוא, רק הכבשן הזה, רק הלהט הזה, רק מאז לא ראיתי אותה. תודה רבה. אני מתכבד להזמין אחריי את חבריי היקרים, מייקל ואיתן, עם מונולוג המקורי, אהבה במגזר, מקורי של איתן.
שלום דוד. יקי. יקי. שיעור גמרא, יקי. שיעור גמרא, יקי. אני לא יכול להתפנות אליך. דוד, אני ממש מצטער להפריע לך, זה משהו מאוד חשוב. יקי, אני לומד דף גמרא, יקי. אני לומד דף גמרא, יקי. תבוא מאוחר יותר. מה כל כך? תבוא מאוחר יותר, יקי. דוד, זה חשוב, אני נכנסתי עד אפרת להיריון. אני לא יודע איך זה קרה עליו. אני אוהב אותה ואני אעשה כל מה שצריך. מה אמרת? מה אמרת? יקי, מה אמרת? תאמר לי, מה אמרת? מה עשית? בטח זה קרה. אני אוהב אותה. יקי, אלו אתם ילדים! אתם עדיין לא בני 17! אני אעשה כל מה שצריך, דוד. אבא שלי הוא יעבור. והתוכניות שהיו לי! אם אתם סבבה, אבא שלי יהרוג אותי. אלוהים שבשמיים, במה חטאתי? במה שזה מגיע לי? דוד, אבא שלי יהרוג אותי. ואולי מוטב שכך! אז אולי תהרוג אותי אתה, דוד? תיגע אותי, תהרוג אותי! איך, יהרוג אותך?